היום קצת נתעמק באיזה נושא, זה יהיה קצת באמצע השיעור. אם אפשר שהחבר'ה פה קצת תתפזרו, כי אתם חוסמים את כל זה. ככה, בסדר גמור. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בואו נתחיל עם השער שלנו, ואחרי זה ניכנס לנושא שאני רוצה להיכנס אליו. אומר הרב, מישהו רגיל בשתיקה, למדנו שיעור שעבר, בהתחלת שער השתיקה, שהנשמה שניתנה לאדם, התוספת נשמה שיש לאדם חוץ מגוף ונפש, מה נתווסף בה? נתווסף בה כוח הדיבור, ועוד הידיעה בין טוב לרע, עונש ושכר, עולם הזה, עולם הבא, ותורה. זה מה שהנשמה יודעת. לכן שהבהמה, חיה, עוף, דגים מתים, הגוף והנפש מתים. אבל לאדם יש נשמה שהיא נשארת, ומשהו בעולם הזה סיגל לו על תורה, מצוות, מעשים טובים. עולם הזה, עולם הבא, שכר ועונש, מלאכים ובורא עולם, זה מה שהנשמה מבינה, הגוף לא מבין. דבר עם אריה, תגיד לו מלאך, הוא לא מבין. שכר, עונש, הוא לא מבין. תגיד לו שאר דברים השייכים לנשמה, הוא לא מבין. למה האדם מבין? למה הערבי מבין? למה שאר אנשים מבינים? כיוון שיש להם נשמה. נשמה היא לא מבינה באכילה, בשתייה, בשינה, בעייפות, בשחוק, בעצב. היא לא מבינה בדברים האלה. זה לא שייך בעולם הבא. למה? כי מי שחי אז זה רק הנשמה. זה עולם הנשמות. נשמה זה ידיעה. לא שייך בדיעה, אוכל, שינה. לא שייך הדברים האלה. לכן אדם חייב בעולם הזה לפתח את הנשמה. השתיקה היא מתנה מאוד גדולה. הדיבור הוא מתנה יותר קטנה מן השתיקה. דיבור בסלע, שתיקותה בתרי. דיבור עולה שקל, שתיקה עולה 2 שקל. כלומר השתיקה מעלתה יותר גדולה. יסוד השתיקה בא מן המלכות שבאדם. הדיבור בא מפגם האדם. אדם שמדבר זה מראה על חולשה. הוא צריך כדי לחזק את עצמו דיבור. אבל הצנוע לא צריך לדבר הרבה. אדם שעושה הרבה לא צריך לדבר הרבה. משמע שהשתיקה היא יותר חזקה ויותר עמוקה בנפש מאשר דיבור. למרות שהדיבור הוא באמת, הדיבור עצמו הוא הדרגה הכי נמוכה שיש. כי המחשבה היא יותר גדולה. השתיקה יש בה מחשבה. הדיבור הוא כבר תוצאה של מחשבה, לכן אין בו הרבה יסוד, אין בו הרבה תוכן. לכן אמרנו, כל מי שהוא צנוע, צנוע זה בדיבור, ואסתר אינה מגדת את עמה ואת מולדתה. מאיפה זה בא להצניעות? משאול, ששאול היה נכבה אל הכלים. ושאול מאיפה זה בא לו? מרחל, שרחל הייתה צנועה. כל זה בא מהצניעות. כל אישה שהיא צנועה בבית חמיה זוכה ויוצאים ממנה מלכים ונביאים. מה הקשר מלכות ונבואה לצניעות? כי שורש הצניעות הוא מלכות. ואדם שהוא צנוע, דע לך שהוא מלך. לכן למה אדם טוב שיחפש אישה צנועה? כי יש בה תכונות של מלכות, זה ילך לילדים. אישה שהיא תרנגול, פק, כל היום מדברת וזה סימן שהיא לא יודעת לבלום את עצמה, כי אין תוכן. זה לא אומר שאישה מדברת הרבה היא לא חכמה, יכול להיות שהיא תדבר והיא תהיה חכמה, אבל לא רוב הדיבור מראה על חוכמה. רוב השתיקה מראה על חוכמה. אדם חכם ויודע לשתוק, זה חכם. אדם שהוא חכם ולא יודע לשתוק, זה מראה על חולשה בחוכמה. תראו בוויכוח היום בתקשורת שמים לך חברי כנסת והכל, כולם תרנגולים. הם לא יכולים יותר מחצי דקה דיבור, מתערבב קברי וזהו, הכל נגמר, הקריין מעביר, אי אפשר לשבת. למה אי אפשר? כי אין שליטה, אין מלכות, אף אחד לא מלך. תראה, יאמר לשבחו, תראה את ביבי, לא מדבר הרבה. והם לא יכולים עליו. זה מראה שיש בו תכונות מלכות. הם מחפשים מישהו, המערך מחפש איזה מישהו שידע לשתוק קצת. לא מוצאים. ולמה צדיקים? מלכות באה מקדושה. אדם שהוא לא קדוש לא יעזור לך. הוא ידבר הרבה, הוא יהיה תרנגול והוא לא ישלוט על הדיבור. כי ברית כרותה לשפתיים. כשאדם קדוש בברית אז ממילא השפתיים נשלטות. כשאדם שולט על הברית, שולט על השפתיים. כשאדם לא שולט, אין שליטה בפה. הוא לא יכול לשלוט בפה. זה לא יעזור לך, אתה תדבר. ראית אדם שבחוץ מדבר, לא בקדושה, יש לו בעיה קצת. וזה האדם צריך לבדוק את עצמו גם. איפה אני אוחז? תסתכל בדיבור שלך. תסתכל בדיבור.
אומר הרב, מישהו רגיל בשתיקה ניצול מכמה עבירות, מחניפות, ליצנות, לשון הרע, שקרים, גידופים, ורבותיי, כל אלה דברים שאין להם עולם הבא. אלה קט חשמל. תראו מי נמצא באלה שמדברים הרבה. אומר, מישהו רגיל בשתיקה ניצול מכמה עבירות. חנופים, החנפים אין להם עולם הבא. ליצנים אין להם עולם הבא. לשון הרע אין להם עולם הבא. תראה, כל אלה תלויים בדיבור. אז עדיף לשתוק. אמר הרב, לא תהיה אילם, תדבר, תפרגן לאנשים, תפרגן לאשתך, תפרגן לילדים, תרומם אותם, תן מילה טובה לחבר, תדבר דברי תורה, תתפלל כל היום כולו, הלוואי, אבל שאר הדברים תמעט, תהיה גיבור. אומר הרב, כי כשהאדם מחרף ומגדף אותו, אם יענה לו, יוסיף לדבר לו כפליים. וכן אמר החכם, אני שומע הדבר הרע ואני שותק. אמרו לו, ולמה? אתה שומע חירופים וגידופים, אתה שותק? למה? איזה חוכמה יש בך? אמר להם, אם אשיב ואענה להם למחרפי, אני אראה שאשמע חירופים אחרים יותר קשים מן הראשונים. אני אענה לו, אז אני אשמע יותר גרוע. ואמר, כשהכסיל חולק עם החכם והחכם שותק, תשובה גדולה היא לכסיל. כסיל, שאתה שותק לו, גמרת אותו. כי הכסיל מחכה שיהיה רוב דיבורים. כי כסיל אין לו מה לדבר. אז הוא מדבר הרבה, שגם אתה תדבר, והוא ינצח אותך בדיבורים. כלומר, הוא יודע לדבר שטויות יותר ממך. אז הוא ינצח בשטויות שלו. תשתוק, הוא לא יודע מה לעשות עם שתיקה. כסיל אף פעם לא נגע בשתיקה. אין לו ידיעה בשתיקה, הוא לא נגע, הוא לא הבין מה זה שתיקה. הוא לא מכיר את הנשק הזה. שתוק לכסיל, ניצחת אותו. נכון? ברוך הבא יוני. הלאה. אומר הרב, ואמר, הכסיל מצטער בשתיקת החכם יותר משאם היה משיב לו. כסיל שאתה לא עונה אותו, אתה גומר אותו. אל תענה לו, הוא נגמר. הלוא אמרנו דיבור, אדם שמדבר מתוך כעס, אז עכשיו מידת האש שולטת בו. איך מכבים אש? עם רוח או עם מים? יוני. איך מכבים אש? עם רוח או עם מים? ומה עושה רוח לאש? מלבה אותו. אדם שכועס עליך ומדבר, כל דיבור שלך מכניס רוח בדיבור שלו. כשאתה מדבר יוצא רוח. אתה מלבה אותו. שתוק, האש בסוף תכבה לאט. תלוי כמה הוא עצבני, הוא ירגע עד אז. אבל דיברת, עוד רוח. דיברת, עוד רוח. תיזהר מדיבורים. אשתך עצבנית, אתה עצבני, האישה, אפילו ילד עצבני, תן לו לגמור, שהאש תירגע, דועכת, היא תתחבא לבד. דיברת, עוד רבע שעה דיבורים. לכן שתיקה יפה מאוד לכסיל, לכעסן. שתוק. אומר הרב, הכסיל מצטער בשתיקת החכם יותר משאם היה משיב לו, ועל זה נאמר, אל תען כסיל כיבלתו. ועוד, אדם יכול לגלות לו סודות. אדם שהוא שתקן, אפשר לגלות לו סודות, כיוון שאינו רגיל ברוב דברים, לא יגלה. הוא לא רגיל לדבר, אז אם מגלים לך סוד, אתה שותק. ויודעים עליך שאתה שתקן, יודעים שאם נספר לו, לא יצא בעיות. ועוד, אינו רגיל ברכילות, ועל זה נאמר מוות וחיים ביד הלשון. כי אדם עושה בלשונו יותר ממה שעושה בחרבו. כי אדם עומד כאן ומוסר את חברו הרחוק ממנו למיטה. אתה נמצא פה, אתה יכול להסגיר בן אדם בחוץ לארץ למיטה. רבותיי, אדם שמדבר איתך על דבר רע, מכניס לך פחד, הפחד יורד מן המוחין ללב, ועכשיו, אחרי שיעלה מן הלב למוחין, זה חייב שיתקיים. ואם אתה יכול לגרום לבן אדם צרות עם הדיבור שלך, יש אדם שמדבר לא נכון, הוא גורם לאנשים צרות, וחושבים שיש לו עין רעה. זה אין לו עין רעה, יש לו פרע. פרעה, הוא לא הייתה בו עין הרע. היה לו פרע. מה זה פרע? הוא היה יודע עם הפה שלו להכניס לך חשד, אתה מוריד ללב, ועכשיו מהלב עולה למוח, זה חייב שיקרה. אז הוא היה גורם לך שיקרה אם לא, וזה צורת כישוף. אפשר לפעול עם בני אדם ככה. אתה יכול לרפות גם בן אדם ככה. אתה יכול להגיד לו, הרב משה בן טוב זצ"ל, מירושלים, רואה המזוזות, ככה הוא היה עושה. הוא היה מציל אנשים עם הפה שלו. והסוד, כל הסוד הזה זה הפרשת שבוע שלנו. פנחס, עליו השלום,
ראה שמתים אנשים, 24,000 מתים בגלל 2 שעושים עבירה. מה עשה פנחס? רומח בידו עדה ויחרד חרדה. לקח רומח, נכנס לתוך הקובה, דקר אותם כדרך שכיבתם, ואל משה, ואותם אל משה הביא, חבטם על הקרקע ואמר, ריבונו של עולם, בגלל אלה ימותו כל העדה. מיד נפסקה המגפה. מה הסוד של פנחס? הסוד של פנחס, שיש דין על בן אדם, אתה רואה בן אדם בא, שואל אותך על בעיה שיש לו. הרב, אני עברתי דירה ובדיוק בדירה אצלי כולם שם מסוממים. הרב, מה עושה? יש שיטה בלקחת ולמתק לו את הדין. אתה יכול להגיד לו, מה עשית? למה קנית שם דירה? למה לא שאלת אותי? עכשיו, בשמיים רואים שאתה עומד לעשות איתו דין, אז הדין נמסר אליך. כיוון שראית בעיה אצל בן אדם, תמשיך עם הבעיה. מה זה? תיכס עליו. מה? למה עשית? למה לא זה? לא כעס אמיתי. למה כך? ולמה עשית? למה לא באת לשאול? עכשיו בשמיים רואים שפה מטפלים בעניין, כל הדין, בדין של מעלה עוזבים את הכל, מוסרים אליך. ועכשיו זה בידך. טוב, אז אל תדאג. מהיום בעזרת השם תראה שיהיה לך טוב, כך וכך וכך. תמתק לו מהר. אתה לוקח את הדין אליך, ואחרי זה ממתק לו. זה סוד פנחס. פנחס לקח את הדין. דקר 2, עכשיו בבית דין של מעלה ראו, אם הוא הורג אותם, אז לא צריך שאנחנו נהרוג אותם. אחרי שהוא הרג, בא לבורא עולם וטען, מה, בגלל 2 אלה ימותו כולם, לקח את הדין, וטען טענה, וגמר את המגפה. כלומר, עם הפה הטוב שלו, הוא גמר את הכל. פרעה הפוך. רואה שיש לך בעיה, מה, ככה הבעיה שלך, ועוד אתה לא מת? מחר אתה מת. ההוא הרשע הזה, לוקח את הדין, מה, ועוד אתה חי? עושה לך יותר גרוע. מה, אנשים במצב שלך היו צריכים כבר מה? להיות לך שלום משותקים. פתאום תורא בן אדם אחרי שבוע, בום. למה? הוא לוקח את הדין ומוחץ אותו על האדם. הפוך, אדם שהוא בעל חסד, לוקח את הדין, ממתק אותו מהאדם. יש אדם שגורם צרות לעצמו, למשפחה שלו, לאנשים, הוא עם הפה שלו, הוא לא יודע לדבר נכון. יותר גרוע מעין רעה. אתה בפה שלך יכול להכיל דברים. לכן אתה לא מבין, שתוק. אתה יכול קצת לעזור, עזור קצת. אישה באה בעלה מהעבודה. למה חזרת מוקדם? פיטרו אותי. אישה חכמה עם הפה שלה ממתקת. מה, הוא פיטר אותך? לוקח את הדין. מה, הוא פיטר אותך? כן. כפרה עליך שיהיה. למה מי הוא? שב, בורא עולם ימצא לך יותר טוב. זהו. סגרה עליו, דין טוב. בעל בא מהעבודה מוקדם. למה באת מוקדם? פיטרו אותי. פיטרו אותך? מה, אתה אף פעם לא מצליח, אתה לא תצליח כל החיים שלך, גמרה אותו. היא לא מבינה שהיא עם הפה, סגרה לו את המזל. הבית דין עבר אליה. מה, פיטרו אותך? אל תדאג בעלי, כפרה עליך, גם לא יהיה, כן יהיה, אני איתך. אז נצטמצם, וגם אל תדאג, בורא עולם איתנו, תראה שהשם ימצא לך פי 2 יותר טוב. ותדעו, אדם שמאמין באמונה שלמה, אדם שמאמין באמונה שלמה, הוא מתחבר לאינסוף. כיוון שאתה מתחבר לאינסוף, האינסוף הוא יש מאין. ואפילו אם כרגע אין במזל שלך שפע, כיוון שנגעת באינסוף והאמנת, אז בום, עכשיו בראת לך פרנסה, בראת לך שפע. זה הסוד של עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם תאכלם בעיתו. זוכרים? למדנו פעם את הסוד הזה, מה זה עיני כל אליך יסברו? כמו שהראייה הגשמית עובדת, ככה הראייה הרוחנית עובדת. איך הראייה הגשמית עובדת? אדם רואה משהו, אני מסתכל על הכוס, אולי תעצמו עיניים כולם, תעצמו עיניים, תעצמו, אתה מציץ, תסגור את העיניים, סגרו, אתה מציץ, מוטי, לא, תפתחו. קובי, עד שלא פתחת את העין, היד הייתה פה? היא הייתה פה, אבל לגביך היד הייתה פה? לא. אדם, כל עוד שהוא לא פותח את העין, היד איננה, הוא לא ראה אותה, היא כאילו איננה, היא באמת לגביו איננה. כשהוא פתח את העין, נזרקה קרן ליד, חזרה למוח, קבעה מרחק 5 מטר, תאריך, קבעה לו מקום וזמן, עכשיו יש יד. כלומר, לפני שהסתכלת, זה עין. העין גרמה לעין להיות יש. יש מעין, מכלום. כל דבר שאתה צריך בעולם, ישנו בעולם, אבל הוא לגביך עין. מתי האדם גורם לעין להיות יש?
הוא בורא יש מאין, עיני כל אליך יסברו, שעיני האמונה יפגעו, שאתה תאמין, בום, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. נוצר, מה נוצר? נוצר זמן ומקום לשפע, ועכשיו הוא יגיע אליך. אבל כיוון שהאדם לא מסתכל באמונה, הוא לא ניגש לאין סוף, הוא לא מגיע לאין סוף, הוא נמצא פה. אדם צריך באמונה, לגעת באמונה. נפל לך הסימון באמונה, האישה באותו רגע, מה, פיתרו אותך? כפרה עליך, מה קטן על בורא עולם, הוא יסדר לך ויותר טוב. ואם אדם עוצם עיניים זה עוד יותר טוב. כי כיוון שהאדם, תראו, אדם יש לו צער גדול, כאב גדול, הוא עוצם עיניים. מה יעזור שאתה עצום עיניים? מה, נהיית חרדי, עוצמים עיניים, עושים מה אתה עושה, כוונות? מה יש בלעצום עיניים? יש סוד בדבר. כשאתה עוצם עיניים, כלומר אין עולם, אתה כרגע נדבק באין סוף ברוך הוא. כשהנשמה נדבקת באין סוף, היא לא מרגישה כאב. אבל אחרי זה שהיא תפתח את העין, עוד פעם יהיה כאב ואולי יותר. אבל באותו רגע זה לכאב. אבל לפרנסה, שאר דברים, צרות שיש לאדם, אם הוא עצם עיניים והאמין, בום, הוא עכשיו מה? ברא לעצמו יש מאין, עוד מעט הוא יצפה, תראה שיהיה לו ישועה. מי הביא לו את הישועה? הביטחון שלו, האמונה שלו, הוא נגע באין סוף. וזה האדם עם הפה שלו יכול לעשות. עם הפה הטוב. תמיד תיקח את הטוב ותבנה עליו. קח את הטוב ותבנה עליו. יש לו פצע. וואי, אולי זה משהו. של מה אתה אומר אולי זה משהו? של מה? לך לאמבטיה, תשב שב ונגמר. זה עוד מעט יעבור לי. עם הפה שלך, תמתק לעצמך את הדין. תמתק. ואם אדם רואה שיש לו איזה חולי או למישהו חולי, הרופא קצת התחיל לדבר שטויות. קח אתה את הדין. איך שאתה יוצא מהדלת, תגיד לו, מה, דוקטור, זה כל כך בעיה? וצא, אל תיתן לו לענות. לקחת את הדין אליך, ואחרי זה פנה לאשתך, אל תדאגי, שתבח שמולד, אין עוד מלבדו, זה דברים קטנים אצל בורא עולם. אל תדאגי, שבוע הכל יעבור לך. זהו, לקחת את הדין, מיתקת לו. אל תיתן למישהו אחר להגיד. הלאה, אומר הרב, ועוד, אינו רגיל ברכילות, ועל זה נאמר מוות וחיים ביד הלשון, כי האדם עושה בלשונו יותר ממה שעושה בחרבו, כי האדם עומד כאן ומוסר את חברו הרחוק ממנו למיטה, אבל החרב אינה ממיטה אלא בסמוך. לכך נבראו לאדם שתי עיניים, שני אוזניים, שני נחריים ופה אחד. לומר, שימעט בדיבורו. השתיקה יפה לחכמים, קל וחומר לטיפשים. ועוד סייג, גדר לחוכמה, שתיקה. שמה דכולה, התרופה לכל הבעיות בחיים, משתיקותה. כלומר, שתוק. הסם הכי טוב, תלך לבית מרקחת, תבקש מה? משחה. תגיד לה שלי יש דבר יותר טוב משחה. מה זה? שתיקה. שתיקה היא יפה. כלומר, לכל הבעיות והצרות בחיים, חוץ מאשר נגעים בגוף, השתיקה היא יפה. אם אתה לא יודע לתקן בפה שלך, שתוק. תן לבורא עולם, חכי מעט עד יעבור זעם והכל יעבור. אתה לא יודע, הזעם יעבור עוד מעט. אבל אם אתה יודע בפה, אשריך. תנצל את הפה גם. עד כאן למדנו שיעור שעבר. אומר הרב, ולפעמים השתיקה רעה. דכתיב, ענה כסיל כיבלתו, פן יהיה חכם בעיניו. גם את זה למדנו. בדברי תורה, אם רואה שהכסילים מלגלגים על דברי חכמים, יענה להשיבה מטעותם, שלא יהיו חכמים בעיניהם. כלומר, כסיל, אומר הרב, יש פעמים שצריך לענות לכסיל ופעמים שלא. לפעמים אתה רואה בשיעורים, אתה נותן שיעור, פתאום אחד שואל איזה שאלה, אתה קולט שהוא כסיל. אז מה, לענות לו או לא לענות לו? אם הוא כסיל שרוצה להראות מנצח, תענה לו, שלא יהיה הכסיל מנצח. אבל אם הוא כסיל שלא רוצה להיות מנצח, אבל הוא שואל שאלה של כסיל, אל תענה לו. שלא עונים לכסיל, יותר טוב. ידע אדם. כל אדם בעולם הזה, יש שתי סוגים של כסילים. יש בער ויש כסיל. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מי יותר גרוע? בער או כסיל? איש בער לא ידע. פה המחשב שלו ריק. 50 ג'יגה, אתה לוחץ, לא עולה כלום. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. יודע, אבל את זאת הוא לא יודע. מי יותר גדול, הבער או הכסיל? מי יותר טיפש?
מי? איש בר לא ידע, הדיסק מחוק. הוא כסיל, לא יבין את זאת. הוא יודע, אבל הוא לא... נו, אז מי יותר גרוע? הבר יותר גרוע, נכון? הבר נשמה טהורה לעומת הכסיל. למה? בר לא יודע, והוא יודע שהוא לא יודע. זה נשמה טהורה, לפחות הוא מבין, לא יודע. אבל כסיל זה אהבל עם חותמת. הוא לא יודע כלום, והוא אומר רק את זה אני לא. תגיד, למה היה שואה? כן, נשמה, הכל אתה מבין, רק זה לא? טוב, בוא נשאל אותך נשמה. טוב, איך הלב שלך עובד? איך הוא התחיל לעבוד? אתה יודע? מה זה איך הוא התחיל? מתי הוא התחיל לעבוד? הוא גם לא יודע מתי התחיל לעבוד. מתי הלב שלי? אדוני, הלב שלך שהיית בבטן של אמא התחיל לעבוד, נכון? זה בשר. איך הוא התחיל? מאיפה אני יודע? תגיד, איך עושים נורת פלורוסן? מאיפה אני יודע? איך מרצפים? מאיפה אני יודע? איך עושים כוס פלסטיק? מאיפה אני יודע? איך עושים טלפון? לא יודע. איך עושים ידית שלהם? לא יודע. איך תשים במטוס? לא יודע. איך עובד מזגן? לא יודע. כלום הוא לא יודע, ומה הוא שואל? כאילו מה? רק הוא לא יודע. תגיד, למה היה שואה? רק זה אתה לא יודע? רק זה אתה לא יודע? זה כסיל. איש בר לא ידע. כסיל זה האנשים הכי טיפשים בעולם. לא יודע כלום מהחיים שלו ומשחק אותה, רק את זה הוא לא יודע. אלה האנשים, בכלל אל תענה להם. אל תענה להם. איוב, עליו השלום, שאל את בורא עולם, ריבונו של עולם, למה זה קורה לי? למה קרה לי כל מה שקרה לי? איך בורא עולם ענה לו? הוא לא ענה לו, הוא נתן לו להבין שהוא כסיל. שאל אותו, שמע איוב, אתה יודע על מה תעמוד הארץ? על מה עומד כדור הארץ? אתה תדע חוג עולם? חוג עולם, אתה יודע, העולם עומד על ציר ומסתובב. מה זה הציר הזה? אתה מכיר את הציר הזה? אתה יודע על מה עומד העולם? מה החוג? לא יודע. שאל אותו שאלות של אוניברסיטה, הוריד אותו לתיכון. גם בתיכון נתן לו להבין שהוא לא יודע, הוריד אותו ליסודי. גם יסודי הוא לא הבין, הוריד אותו לאן? לגן. הוריד אותו לגן, גם שם הוא לא הבין, הכניס אותו לבטן, סגר את הריצ'ראץ' שאמר לו תשאר שמה. לא ענה לו על כלום. הראה לו שהוא לא יודע. עכשיו איוב, מה השאלה שלך? לא, בורא עולם, סליחה, לא שאלתי כלום. לא עונים לכסיל, נותנים לו להבין שהוא כסיל. להבין, די נשמה, אתה לא מבין כלום. רק זה אתה לא יודע? לכן אומר הרב, לפעמים השתיקה רעה. דכתיב, ענה כסיל כבלתו, פן יהיה חכם בעיניו. בדברי תורה, כל זה בדברי תורה. אם רואה שהכסילים מלגלגים על דברי חכמים, יענה להשיבה מטעותם, שלא יהיו חכמים בעיניהם. ורבותיי, לא עונים לכסיל את האמת. כסיל שואל אותך על התורה איזה שאלה, אתה לא עונה לו באמת, אתה עונה לו בקש. עונה לו איזה תשובה, ואחרי זה לתלמידים עונה את האמת. כל הגמרא מלאה בזה. פעם שאלה אחד תלמיד את רבי עקיבא. איזה כסיל אחד, שאל אותו שאלה. רבי עקיבא ענה לו, אחרי זה אמרו לו תלמידים, כבוד הרב, אותו דחית בקש, לנו מה אתה עונה? ענה להם את התשובה האמיתית. רבי אליעזר, שאלו אותו, ענה לו בקש, אחרי זה מה התשובה האמיתית? ככה, לכולם. לכל הכסילים ככה עונים. גם שאתה עונה לכסיל שהוא לא ירגיש שהוא גדול, אתה לא עונה לו את האמת. למה הוא ייקח את זה והוא עכשיו יגיד, הנה אני יודע עוד דברים. והוא בכלל יהיה תרנגול. עד היום הוא שמע על איזה מושג אחד, תראה כמה שאלות הוא עושה, כאילו הוא מבין. תן לו עוד מושג, הוא יבנה עוד שאלות. לא נשמע, תן לו סתם, זרוק אותו הצידה ונגמר. אבל אם זה אדם שרוצה לדעת, אתה קולט, הוא לא כסיל, זה אדם שאינו יודע לשאול, את פתח לו. אדם אתה רואה שלא מבין הרבה, וגם לא שואל, אתה תשאל אותו, תעורר אותו כדי שהוא ילמד. ואדם שהוא כבר שואל ורוצה לדעת, אדרבה, תענה לו את האמת, קדם אותו. כסיל שרוצה להתמקח, זרוק אותו עם תשובה פשוטה. לפעמים לא עונים לכסיל. בדברי תורה שלא ייראה הוא שולט על התורה, זרוק אותו בקש, ולחכמים תענה להם את התשובה הנכונה. הלאה. אם רואה האדם עובר עבירה, ימחה בידו ויוכיחהו. פה השתיקה רעה. ראית בן אדם עובר עבירה, לא כולם אתה מצווה להוכיח אותם. אבל ראית בן אדם שאתה יכול לאהוב אותו ולהוכיח אותו, להגיד לו במילים יפות, אל תשתוק פה. אתה תענש עליו. לך תדבר איתו, תעיר לו, תגיד לו מילה טובה. תגיד לו מילה טובה. יש לי שכנים רוסים מעליי. אז הם מאוד מכבדים אותי. מכבדים אותנו מאוד, וזה היא אומרת, שמה, זה כל הזמן הילדים סודרים, פה היא כל הזמן הרוסים מחפשים לראות ביהודים, תמיד עם שבחת והכל.
עכשיו נוצר איזה בעיה עם לא משנה עם מי מהסביבה, אז היא כועסת עליי מאוד שאני לא מנסה לסדר את הבעיה שם עם אחד השכנים. כי היא מצפה ממני לעזור לה. אז אני עוזר, רק אני לא יכול לפגוע בהם. אז זה לוקח זמן, אז אני מסביר לה זמן ופה שם, ונוצר בעיה עם השאר. אז היא כל הזמן מחפשת כאילו עכשיו לתת לי איזה בום אחד כדי שזה מגיע לך על זה שאתה לא עוזר לי. אז איך אני מסדר את העניינים? אני מוכיח אותה על הילדים, נותן לה עצות. למה את לא נותנת לילד שלך לעשות כך וכך? חבל, הוא יתקלקל לך, זה. היא רואה שאני מוכיח אותה על הילדים, היא מבינה שכואב לי על הילדים שלה, היא מוסיפה אהבה על אהבה. כשאתה מוכיח בן אדם, הוא יאהב אותך. אתה רואה את הילדים של השכן מדרדרים ואתה לא מדבר, השכן יודע שאתה שונא אותו. אתה לא יודע שהוא מבין את זה. כשאתה רואה בן אדם טועה ואתה הולך מוכיח אותו, למה הילדים שלך ככה? תעשה כך וכך, אתה נותן לו עצה, שמע, מה אכפת לו זה מהילדים שלי? בהתחלה הלב שלו ירצה להתרעם עליך, אחרי זה הוא יישב בבית, יגיד, בוא נעשה, אוהב אותי זה. הוא יאהב אותך, פה השתיקה לא יפה, פה אל תשתוק, פה תוכיח. אומר הרב, אם רואה אדם עובר עבירה, ימחה בידו ויוכיחהו, והכל באהבה. אמרתי, לפעמים להוכיח לוקח שנה. אתה רואה בן אדם שאם תוכיח אותו היום לא ילך. תחבר איתו, דבר איתו, חצי שנה, שנה, קנה איתו ידידות, עוד שנה תגיד לו. אז ממתי התחלת להוכיח אותו? ממתי? זה לא ברגע שדיברת איתו. כבר מלפני שנה שהתחלת להתחבר איתו כדי עוד שנה להוכיח אותו, זה כבר שהתחלת להוכיח אותו נקרא. אתה רואה שכן, אתה רוצה לדבר איתו על שבת והכל, שכן חדש שהגיע, אל תדבר איתו יותר על שבת. איך שהגיע אתה אומר לו שבת? לא. דבר איתו, תתיידד איתו, תעזור לו, פנק אותו, תן לו עצות טובות. אחרי חצי שנה ראית כבר יש מה לדבר, עכשיו תגיד לו, מה עם שבת אחי? אולי תצטרף אלינו. מה, עכשיו אתה מוכיח אותו אחרי חצי שנה? לא, אני התחלתי כבר לפני חצי שנה. שבניתי את הידידות כדי להוכיח, אדם בונה מפעל. חצי שנה לקח לו לבנות את המפעל, לסדר את המשרדים, קירות גבס, חשמל והכל. אחרי חצי שנה עשו פתיחה. מתי התחיל המפעל הזה? ממתי התחילו אותו? מלפני חצי שנה שהתחילו לבנות אותו, זה לא עכשיו. עכשיו אתה רואה רק פתיחה, אבל זה לא ההתחלה. ההתחלה הייתה לפני חצי שנה, אותו דבר. כשאתה בונה תוכחה, אתה יכול לקחת זמן. אף אחד לא אמר לך עכשיו. תלוי מה המצב זקוק. לכן אומר הרב, אם רואה האדם עובר עבירה, אל תשתוק, ימחה בידו ויוכיחהו. וכבר אמר שלמה, מענה רך, ישיב חמה. אתה יכול לדבר איתו בצורה יפה, אל תפחד. אפילו שנראה לך שהוא ייכס אליך, בורא עולם מבטיח, ולמוכיחים ייתן חן. ולשון רכה תשבר גרם. לשון רכה יכולה לשבור עצם, אבל עצם היא הרבה יותר חזקה מלשון. לשון הרבה יותר חזקה מעצם. לשון רכה תשבר גרם. אדם שהוא חזק, כמו מה? עצם. אתה מדבר איתו לאט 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 הוא מתרכך. איך הוא יתרכך? הלשון שלך ריככה אותו. לכן ירגיל אדם שיהיו לו דברים רכים, ולא יהיה רגיל בדברים קשים, ויזהר בלשונך שתשמור אותו כאישון בת עין, כי פי כסיל מחיתה לו. מה גורם לאדם ליפול? הפה של הכסיל, הפה שלך. ושפתיו מוקש נפשו, וכתיב שומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו, ונאמר מי ייתן אחרי שתחרישון ותהי לכם לחוכמה. הלוואי ותשתקו וזה ייחשב לכם לחוכמה. ואם תשב בתבונה, טוב שיאמרו לך דבר מה שאתה שותק כל כך, ממה שתהיה מדבר ויהיו דבריך להם למסע ויאמרו לך שתוק. עדיף שתדבר קצת ויגידו לך, נו למה אתה לא מדבר? מאשר תדבר הרבה ויגידו לך כמה אתה מדבר. כאן סיימנו שיעור שעבר. אומר הרב, ויזהר שלא לבייש אדם ולא יצטער בדבריו. אמרתי לכם שיעור שעבר, שזה אני מתפלל להשם, זה העבודה שלי בקרוב לשנתיים, 3 אחרונות. לא לפגוע בבני אדם בדיבור. אל תפגע. לא תונו איש את אחיו. יש פעמיים בתורה לא תונו. לא תונו בממון ולא תונו בדיבור. אסור לך שהאדם ידבר איתך ויפגע ממך. אתה מדבר עם בן אדם, תגמור את השיחה בלי לפגוע בו. ואם באמצע השיחה פגעת, תגמור את השיחה שהוא עם לב שלם איתך. וזה גדולה. ועל זה אמר, ויזהר שלא לבייש אדם ולא יצטער בדבריו.
אם יושב אצל אדם שיש מום בגופו שהוא מתבייש ממנו, או שיש מום בבניו או באשתו שהוא מתבייש בו, או שיש פגם במשפחתו, ייזהר שלא ידבר על אותו מום או באותו פגם, אפילו אם אינו מדבר עליו אלא מדבר באיש אחר שיש בו כזה, כי הוא סבור לעולם שמדבר עליו ויתבייש. כלומר, אדם בעל מום או אדם שיש לו בעיה, לא מדברים לידו על הבעיה הזו, עד כדי כך שהגמרא פסקה, אדם שידוע שהוא פרוץ בגילוי עריות, ידוע בחברה, זה הבחורצ'יק הזה פרוץ בעריות, הגיע יום כיפור, ביום כיפור קוראים בתורה פרשת עריות. למה? כדי שהאדם שחס שלום פגום בעריות יעשה תשובה ביום כיפור, שלא ייגזר עליו חס שלום דברים רעים. אם יש אחד ידוע בציבור, האם מותר לגבאי להגיד לו בוא תעלה אתה? שלישי? אסור. כתוב בהלכה לא מעלים אותו, אבל הוא פגום, נעלה אותו שיקבל מוסר קצת. אדוני, אתה עכשיו הולך ומגלה לו תעבוד ליד כולם, לא מביישים אותו, תיזהר. תיזהר לא לבייש אותו, תהיה חכם, תן לבורא עולם לאט לאט, והוא יראה שמכבדים אותו ולא מעלים אותו, הוא יערער בתשובה בגלל אהבה. אם אתה אוהב בן אדם, הוא יושפע ממך הרבה יותר מאשר תגיד את הדברים הכי נכונים ואתה לא אוהב אותו. ואיך ניכר שאתה אוהב אותי? אל תבייש אותי. אל תבייש אותי, סימן שאתה אוהב אותי. ביישת אותי, פגעת בי. תגיד מה שלא תגיד, אני לא אשמע לך. אהבת אותי, תגיד מילה אחת, יחדור לי ללב. לכן אבא שאוהב את הילדים שלו, הילדים מקשיבים לו. אבא שמוכיח את הילדים שלו, זה לא ערובה שיאהבו אותך. תאהב ותוכיח. אהבת והוכחת, דבריך יישמעו. הוכחת, לא בטוח שישמעו דבריך. תאהב, כי האהבה זה מסילה בלב. האהבה גורמת רכות ללב. אדם מאוד מאוד מצפה שיאהבו אותו. למה אדם עובר עבירה, הוא רוצה שיוכיחו אותו? כי אדם שעובר עבירה הוא יודע שהוא בצרה, הוא יודע שיצר הרע קבל אותו. אבל יש שתי דברים לפניו. אחד, בושה שידעו עליו שהוא עבר עבירה. שני, לא אוהבים אותי גם. אז אם אדם יראה אהבה לאותו אחד, והוא לא ירצה לגלות את מה? את אלבונו, אז הבן אדם ירצה ממך עזרה. הוא יבוא ויפנה אליך. תגיד, כבוד הרב, אפשר להגיד לך משהו, תוכל לעזור לי? אבל איך? אתה מתבייש שלא ידעו עליך. אם הוא ירגיש שאתה אוהב אותו, הוא יפנה אליך לבד. תראה מה זה, פרצת לו שתי חומות. אחת, הוא מתבייש בעבירה שהוא עשה. שתיים, הוא יודע לא אוהבים אותו. איך הוא ניגש אליך? הוא יודע שאתה אוהב אותו, ומכוח האהבה שלך הוא פרץ את הבושה הזו וניגש. דרגה גבוהה. לכן בהורים, בחינוך ילדים, צריכים להגיע לדרגה שהילד עשה עבירה, הוא לא יתבייש לבוא לאבא ולספר לו, לאמא. זה רמה גבוהה של חינוך. איך מגיעים לזה? מגיעים לזה עם אהבה גדולה לילד, והרבה לשמור לו על הכבוד. שאם ילד עשה משהו בבית, אמא שואלת מי זה, תגיד אני. הילד שומע, וואי, עכשיו חשבתי שאבא יגיד שזה אני, והוא אומר שזה הוא. הרבה פעמים קבל עליך את הבושות במקום הבן שלך. הוא לא ישכח לך את זה לעולם. לא ישכח לך. אבא שלוקח צרות של הילד עליו ואומר, הילד בסדר, זה אני עשיתי, אמא, אני מצטער, פעם הבאה אני לא עושה. אני שברתי את הכוס, לא שמתי לב. אני עשיתי כך וכך. הילד רואה שאבא שומר על כבודו ואוהב אותו. ממילא קנית אותו. אם שאבא ראה אם שהבן ראה שהוא עשה בעיה ואבא חיסה עליו, אז שאבא לא יודע מה הבעיה שלי, אז בטח שאם אני אספר לו הוא יחסה עליי. אז הוא לא יתבייש לספר לך. זה רמה גבוהה שלה, ואני אמרתי לכם פעם, איך נותנים לבן הרגשה שאתה אוהב אותו? שהבן הולך לישון, או הילדה הולכת לישון, שהיא עומדת להירדם, ואתה יודע שהיא עם עיניים עצומות, אבל עוד היא ערה, תן לה נשיקה. שהיא תגיד, תראה, אבא חושב שאני יושנת, ותראה איך הוא מנשק אותי, אז הוא מנשק אותי שאני אפילו לא יודעת, אז הוא אוהב אותי מאוד. שהילד יודע שאבא מנשק לא בגלל אינטרס, אבא מנשק אותי כי הוא אוהב אותי באמת, אז זה יקנה אהבה מאוד גדולה לאבא. וזה מאוד חשוב שילדים יאהבו את האבא. אותו דבר עם אשתך. אשתך הלכה לישון, נשק אותה שהיא יושנת. האישה, תראה, בעלי מכבד אותי.
הוא חושב שאני יושנת ולא יודעת והוא מנשק אותי, אז בלי שאני ידע הוא מנשק אותי. אז היא מבינה שאתה מכבד אותה מאוד, זה רמה גבוהה של אהבה. אמרנו פעם, מה הרמה יותר גבוהה, אהבה או כבוד? איזה מושג יותר כבד, יותר עמוק, אהבה או כבוד? יוסף? איך? לא. אהבה היא חיצונית, כבוד זה דבר יותר עמוק. אישה אוהבים, אמא מכבדים, אמא מעיזים לקלל, חס ושלום, אבל למה האדם מעיז את אשתו כן? כי אהבה זה לא דבר עמוק, הוא מאוד חיצוני. אהבה היא דבר מאוד חיצוני, היא לא מושרשת בלב. כבוד זה מושג מאוד פנימי. דבר שהוא מאוד פנימי, קשה מאוד לאבד אותו. דבר שהוא חיצוני, קל מאוד לאבד אותו. אוכל זה חיצוני, אהבה זה חיצוני, כאב זה חיצוני. כבוד זה פנימי. קשה מאוד לאבד כבוד. כיוון שהכבוד הוא מושרש בתוך הלב. יש דברים שהם מאוד מאוד פנימיים והאדם לא יודע עליהם. למשל, זה הנושא שרציתי לדבר איתכם, עוד מעט נראה, שיש לאדם חוכמה, החוכמה היא מביאה את הגאווה והיא מביאה את הכעס. כעס וגאווה באים מהחוכמה. זה לא בדיוק החוכמה, זה בא מהדעת, והדעת זה הבינה. מהבינה של האדם באה הגאווה והכעס. איך אפשר להתגבר על גאווה וכעס? איך אפשר להתגבר על עבירה? עבירה, כל העבירות שורשה מן הכעס והגאווה. אז כל הגאווה באה מן הבינה, מהדעת של האדם. אז איך אפשר להתגבר על מה? על גאווה וכעס. איך אפשר להתגבר על עבירות? תלך לשורש של הבינה. מה השורש של הבינה? בושה. השורש של הבינה, יסוד כל המהות של האדם זה הבושה. זה יסוד הדעת של האדם. אז אם אדם מתבייש, יתבטל הגאווה והכעס והתאוות. ניתן לכם דוגמה. אדם בעל תאווה, גאוותן או בעל תאווה, הולך לעשות עבירה מחילה מכבוד הקהל, עבירה עם אישה אסורה. הוא בתוך חדר לבד. הוא כרגע בשיא התאווה שלו. נכנס בן אדם, וואי! הוא קם מהר, מתלבש, רץ, סוגר את הדלת אחריו. מה, אבל אתה בשיא ההנאה שלך. מה יכול עכשיו היה לגבור על ההנאה שלך? מה גבר על ההנאה שלו? בושה. מה, הבושה יותר חזקה מהתאווה? פי 1000. כי הבושה היא שורש התאווה, היא שורש הבינה. הבינה שורשה בושה. החיצוניות שבבינה זה גאווה וכעס. גאווה וכעס זה חיצוניות, לכן אתה כועס, אחרי דקה אתה לא כועס, כי זה דבר חיצוני. זה כמו אוכל, אכלת, נגמר. כעסת, נגמר. למה? כי זה דבר חיצוני. גאווה זה דבר חיצוני. אבל בושה זה דבר כל כך עמוק, שקשה מאוד לעזוב אותו. ביום שיאבד לך הבושה, שמה אתה תהיה כופר. מתי נחרב הבית? מתי חרב בית המקדש? שכבר עם ישראל לא התביישו. כל הגמרא מביאה מעשים של עם ישראל שעשו בזמן החורבן. כל המעשים מראים שלא היה להם מה בושה. הסיפור של הגמרא שמה, שבעל הבית אחד היה לו פועל, והפועל הזה ראה את אשתו של בעל הבית שהיא הייתה יפה ונתן עיניו בה. יום אחד בעל הבית היה זקוק להלוואה, אז הפועל אמר לו, שלח את אשתך, אני אתן לך את ההלוואה. כמה אתה זקוק? 100,000 שקל? אני אתן לך. זה הטיפש, שלח את אשתו. תלך אתה. שלח את אשתו. אשתו יום, יומיים לא באה הביתה. זה הטיפש הזה גם כן היה תרנגול. מה, אשתך לא באה בלילה, אתה לא לחפש אותה? יום לא באה, יומיים, 3 ימים לא באה הביתה. ואחרי 3 ימים ניגש אל ההוא, אומר לו, תגיד, שלחתי את אשתי להביא ממך הלוואה, היא 3 ימים לא באה הביתה, ראית איפה היא? אמר, אני אגיד לך את האמת, אני נתתי לה את $100,000, אבל שמעתי שהנערים של השכונה פה, שם יסלח להם. זה שמע ככה, אמר אוי ואבוי, אמר, אז מה אתה מציע לי, מה לעשות? אמר לו, תגרש אותה. אמר לו, אבל הכתובה שלה היא מרובה, 100,000 שקל. אמר לו, אני אתן לך עוד הלוואה. נתן לו עוד 100,000 שקל, ההוא גירש אותה, וזה הפועל לקח אותה. עכשיו, הבעל הבית היה צריך להחזיר לו כסף. הפועל אומר לו, תגיד, מה עם 200,000 שקל? אמר לו, אין לי להחזיר לך. אמר לו, אז בוא תהיה משרת שלי, וזה יהיה במקום, תשרת אותי 2 זה יהיה במקום ההלוואה. והיא הייתה יושבת לו על הברכיים של הפועל, והוא היה אומר לבעלה, תגיש לנו יין. ופה נחרץ דינם של עם ישראל לחורבן בית המקדש. מה המעשה הזה בא להגיד?
שמה היה? גילוי עריות? לא. גילוי עריות זה עוד עבירה של תאווה. אמרנו תאווה, אתה אוכל ונגמר. זה דבר חיצוני מאוד. אבל מה באמת העומק של הדבר? הבושה. הם כבר איבדו את היסוד של הבינה. הם איבדו את הבושה. מה, אתה לא מתבייש? טוב, לקחת לו את אשתו, בסדר, אתה מכוער שבמכוערים. מה, אתה גם מביא אותו שימזוג לך יין? הוא היה מוזג להם יין, והיה יורד לו דמעות, והדמעות ירדו לתוך הכוס, ופה נחרץ דינם. למה? איפה הבושה? מה הקשר בושה? בושה זה יסוד הדעת. הזרע של הדעת, מה הזרע שממנו צומח כל הדעת? בושה. ואם אדם מאבד את הבושה, הוא איבד את הזרע, שום דבר לא יצמח לך שם. אדם שאין לו בושה, שום טוב לא יצא מהדעת, רק רע. למה? כי יסוד ושורש והזרע של הדעת והתבונה, מה היא? בושה. וזה אדם מאבד אותה. לכן תראו שהאדם הראשון חטא, מה ישר נכנס בו? בושה. לפני שהאדם חטא לא היה לו בושה. הם הלכו שתיהם בלא בגדים ולא התבוששו. איך שהוא חטא, בום, התבייש. למה? כי בורא עולם, שהאדם חטא, מיד הוא ברא לו את התרופה. הכניס לו לדעת בושה, וזה מציל את האדם כל החיים. לכן עוד מעט נגיע לשער הבושה. הרב יגיד באורחות צדקים, בני, אל תאבד את הבושה. כי אם תאבדנה, מי יחזירנה לך? מי יחזיר לך את הבושה? אל תהיה חוצפן, תיזהר מאוד מידת החוצפה. שהחוצפה, הפך הבושה, אתה תאבד אותה, ותאבד את הצלם אנוש. תראו איך דש, למה הם שמים על עצמם מסכה והם הורגים? בגלל שהם מתביישים? שלא יראו אותם. אבל מה זה גורם לאנשים לחשוב? שהם ביישנים, הם לא רוצים מה שיראו אותם. אז קצת יש רחמים על דש, תדעו, זה בגלל המסכה נראה לך שדש אנשים קצת טובים. למה? כי אתה לא שם לב שבתמונה יש פה ציור של בושה. מי שמבין, מבוגרים, מבינים שזה בגלל מה? שלא יראו אותם וירגו אותם. אבל הילד לא מבין את זה, הילד חושב שהוא מתבייש להראות את הפנים שלו. וזה לא בגלל זה. ותראו איזה אכזרים שהוא לא מתבייש להרוג ליד כל העולם. אלה, למה העולם נרתע מהם? מכוח האכזריות שלו? לא. איך אתה מתאכזר ולא מתבייש באכזריות? זה מה שהעולם פוחד. הם איבדו צלם אנוש. מה הצלם? בושה. מאוד ייזהר אדם. לכן תדעו רבותיי, תאווה. אדם עבר עבירה של תאווה, ידע לו שהשם יתברך אוהב אותו. כי תאווה זה דבר מאוד חיצוני. אפשר לעבור על זה מהר. אתה יכול מהר לזרוק את זה. אבל אם נפלת ואתה לא מתבייש, אתה חוצפן, תדע לך שאתה יותר גרוע מההוא עם התאוות. כי אתה נגעת בזרע, נגעת בשורש. שורש הדעת, בושה. לכן כל אדם שעובר עבירות, מה יעשה כדי לתקן? תרבה בושה. תרבה בושה. אתם זוכרים את הסיפור על אמרם? רבי אמרם. פעם הוא הלך, הביא 10 נשים, הוא פדה בחורות מהשבי. והוא הלך עם 10 תלמידים. הוא לקח את 10 בחורות, נהיה לילה, הביא אותם לבית שלו, העלה אותם לעליית הגג לישון, ואמר לבחורים, אתם לכו הביתה שלא יהיה ייחוד. הוא היה אדם זקן, והיה לו סולם גדול לשים לעלייה. אז הוא והתלמידים שלו, 10 תלמידים, העבירו את הסולם לעלייה שהבנות יעלו. 3, 4 יופ, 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 הביאו את הסולם מהקיר הזה לעלייה, הבנות עלו. כל התלמידים לקחו את הסולם, יופ, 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 העבירו לקיר השני. אמר רבי אמרם לתלמידים, לכו אתם הביתה. הוא ישן. באמצע הלילה פתאום צעקות. אש, אש בבית של אמרם, אש, אש. כל התלמידים שומעים את הרב שלהם צועק שריפה. כולם ממאים דליים, רצים לבית של הרב. בדרך רואים אין עשן, אין כלום, מה איזה אש? פורצים את הדלת, נכנסים, אין עשן, אין אש. מסתכלים, רואים הרב שלהם, הזיז את הסולם לבד לעלייה, באמצע המדרגות, הוא כבר עלה לעשות עבירה. והוא צעק אש בבית אמרם. למה? שיבואו התלמידים. למה הוא צעק אש? שיבואו התלמידים ומה יקרה לו? שהוא יתבייש, אז הבושה תציל אותו ממה? מעבירה. הוא ראה שהוא לא יכול להשתלט על התאווה. הוא מיד הזמין את הניידת של התאווה. מה הניידת של התאווה? בושה. זה גבורה להביא מה אנשים שתתבייש מהם. אנשים בורחים שלא יראו אותם. זה הלך קרה? אמרו לו, רבנו, ביישתנו. אמר להם, עדיף שאני אתבייש בעולם הזה
ולא יתבייש בעולם הבא, ולא יתבייש בעולם הבא, אוי ואבוי. זה רבי עמרם היה גדול שבגדולים. אנשים לא מעיזים שידעו עליהם. זה לא רק שלא ידעו עליהם, אלא מה עשה? קרא לאנשים שיבואו. למה? כי הוא היה חכם. שלא יתבייש בעולם הבא. הוא הבין שהנשק הגדול לתאווה היא בושה. לכן אדם שהוא לא ביישן, הוא פסול לעדות. אדם שהולך בלי חולצה ברחוב, אומרת הגמרא, פסול לעדות. למה? למה הוא הולך בלי חולצה? זה אין לו בושה. אדם שאין לו בושה, תדע לך, הוא אדם מסוכן, הוא עלול לשקר הכל. זה פסול לעדות. בזמנם לא היו נוהגים לאכול ברחוב. מי שהולך ואוכל ברחוב, פסול לעדות. איך הוא לא מתבייש? תדע לך, אדם שירד לו הבושה, בעייתי. כמה שהאדם יותר מתבייש, הוא יותר אנושי. הוא יותר אנושי. סיפרתי לכם, פעם הבת שלי, אם זה הבית, פה בחדר של הילדים, יש לנו גינה. גינה ציבורית. בגינה הציבורית יש עץ של תות יער. מכירים אותם. אז פעם בשנה העץ צומח, זה היה לפני חודש, הגיע הזמן של התותים. אז כל הערבים שעושים את זה, מבינים בזה, שמים בריזנט על הרצפה, מכים על זה עם מגרפות, הכל נופל הם אוספים. היהודים למדו מהם, הביאו סולמות, התחילו לעלות לקטוף. השכנה, יש איזו שכנה, עלתה עם סולם לקטוף. קראתי לה, אמרתי לה, גברת זה וזה, אפשר שהבת תבוא, תתני לה קצת מהזה? אמר, בטח הרב, תשלח אותה. אני שולח את הבת, אמרתי לה, מלכה, לכי אליה, היא תיתן לך קצת תותים. אמר לי, אבא, אני מתביישת. אמרתי לה, נו, מלכה, אין אף אחד בבית, תרדי, נו. אבא, אני מתביישת. היא ראתה שאני קצת לוחץ אותה, ירדה, הולכת, מתקרבת לאט, אבא, אני מתביישת. באתי להגיד לה, נו, מלכה, מה זה הבושה הזו? אמרתי, משיח, מה אתה עושה? הילדה מתביישת. בושה זה טוב או לא טוב? מעולה, טוב שהיא מתביישת. אמרתי לה, טוב מלכה, בואי, תכנסי הביתה, עזבי, לא צריך. אל תאבד לילד שלך את הבושה. בושה זה טוב. בושה זה מראה על נשמה גבוהה. אל תבטל את הבושה. אדם הולך עם אשתו, גורם לה שהיא לא תתבייש, שתענה, שתתפרץ, או ללכת עם בגדים לא צנועים. אתה מוריד לה את הבושה, השכל. עוד מעט אתה תראה שהצלם של אנוש שלה הלך. תראו, בחורה צעירה שהולכת, מורידה בגדים והכל, מה נהיה לה מיד? חוצפה. למה? מאיפה באה החוצפה? הלכה הבושה, אז לדעת כבר אין מה מעצור. אין מי שיעצור את החוצפה, את הגאווה, את הכעס, את התאווה. זהו, היא מקללת את אמא שלה. אני פעם הייתי בבית של אישה, הבת מקללת אותה. אמרתי לה, סליחה, בחורה, איך את מעיזה? אומרת, מה, זה? אז האמא אומרת לי, אתה רואה? אמרתי לה, זה את אשמה. את נתת לה להוריד בגדים, את הורדת לה את הבושה. אני הורדתי לה את הבגדים? כן. כשראית אותה, לא דיברת איתה. למה לא דיברת איתה? הורדת לה את הבושה, עכשיו היא מקללת אותך. תחושים שזה רק בחורה אחת? אתם יודעים כמה בחורות הייתי בבית שאתה לא מאמין איך היא מדברת עם אמא? אתה אומר לה, תגידי, את באמת הבת שלה? אני פעם הייתי בבית של בחור, שהאבא לא, אני לא ידעתי למה הוא מקלל. אני נכנסתי לבית שלהם, והוא התחיל עם קללות על אבא שלו, ואבא שלו התבייש, ראה אותי נכנס לחדר, והבן מקלל אותו. אז הוא היה הרבה זמן בחדר, התבייש, כבר יצא. אומר לי, הרב, מה אני אעשה? אמרתי לו, מה קרה? אומר, אני לא נותן לו את האוטו, הוא רוצה לצאת עם חברה שלו, תראה איך הוא מקלל אותי. אמרתי לבחור, מה אתה, קרא מקלל את אבא שלך? הוא היה קצת עם אלכוהול, הבן. אז אומר לי, הרב, אל תתערב. הבן אדם, תראה מה זה. טוב, הוא רוצה לצאת, יש לו תאווה, אבל איפה הבושה מהאבא? הוא לא בעל תאווה עכשיו, הוא בעל תאווה בלי בושה. הוא איבד את היסוד של הדעת. זה גם הוא. מי יודע למה הוא איבד את הבושה? מי זה הבחור הזה? הבחור הזה הוא דוגמן. הבחור הזה הוא היה דוגמן. הדוגמן מורידים לו את הבושה. הוא כבר את הגוף שלו עושה מה? מושפל. עושים ממנו מה שרוצים, נותנים לו 1,000 שקל ועושים ממנו מה שרוצים. הוא נהיה עבד של כולם. הוא איבד צלם אנוש, הוא איבד את הבושה. אדם כזה, חל אותה. תראה איך הוא מדבר עם אבא. מה קורה? הוא הולך לישון, אומר, מה קרה לי? למה אני לא מצליח להתגבר? איבדת את הזרע של המוח. מה זה? הבושה? לא חבל? לכן אנחנו נלמד, שנגיע לשער הבושה, אנחנו נראה את זה. הלאה. אומר הרב,
איפה היינו? אנחנו קס"ו למעלה. אם אדם עושה דבר של גנאי וחזר בו ועשה תשובה, ייזהר שלא ידבר באותו מעשה לפניו, ולא יאמר לו אפילו דרך שחוק, איך עשית כך וכך ולא נזהרת ממנו, כי היה לך לעשות בעניין אחר. או אם אדם אומר לך דבר שידעת כבר, שתוק עד שיגמור הדבר, כי אולי יחדש לך בו איזה דבר שלא ידעת מתחילה. גם יש לו הנאה שיאמר לך דבר, ואפילו אם יודע אתה שלא יחדש לך, שתוק עד שיגמור. כלומר, תן לבן אדם ליהנות. אמר לך חידוש, שניים שהיו להם מריבה זה עם זה, ואחר כך נתפייסו יחד, אין לשום אחד מהם לומר, אתה עשית לי כך וכך, לכן עשיתי לך כך וכך. ואפילו אין דעתו לחזור למחלוקתו, כי מתוך כך שיאמר לו, אתה עשית לי כך, אז ישיב לו חברו, אדרבה, הפשיעה הייתה שלך, ומתוך כך יעוררו המריבה פעם אחרת, ואפילו אם לא תתעורר המריבה, יביישהו שפשע. אל תחזור על דברים. שלמת עם בן אדם, נגמר, אל תזכיר. זה מה שבעל תמיד מתלונן על אישה. תזכיר לי דברים מלפני 20 שנה. הוא צודק או לא צודק? כן. האישה פה לא שמה לב שהיא עוברת עבירה. אישה שמזכירה לבעלה דבר שהיה לפני כמה שנים, שילמד מזכירה. זה מה שהרב אומר. פעם בעלך עשה משהו, נגמר, התפייסתם. לא מזכירים 200 פעם. לא תזכירי 300 פעם. הגבר תמיד מתלונן על האישה. למה טבע האישה באמת כל הזמן לזכור את זה? למה? אמרנו פעם. כי האישה באה לתקן את הגבר, והאישה תובעת מהגבר שלמות. אז מה עושה בורא עולם? יש אדם שפגע באשתו, אז הוא באמת התפייס, אבל האם תיקנת את הנפש שלך, אתה עוד ממשיך לפגוע? אז בורא עולם ברא את האישה שתזכיר לך כל הזמן. אם האישה קלטה בך שכבר תיקנת את הפגיעות בה, ואתה לא פוגע בבן אדם בדיבור, אז היא כבר לא תזכיר את אחורה, כי היא ראתה שתיקנת. אבל בן אדם שלא מתוקן, מה השם ברא? שהאישה תזכיר לו כל הזמן. מה את מזכירה לי לפני 20 שנה? סימן שלא תיקנת. היא מזכירה לך שאתה עוד לא תיקנת את מה אתה מקולקל בו. כי אם היית מתוקן, היא הייתה מזכירה לך, קובי? כנסו לבית שהבעל היה פוגע באשתו והוא כבר לא פוגע בה. באמת, ברמה שהוא נזהר לא לפגוע. הוא עלה לרמה, הוא לא פוגע באנשים, לא רק בה. ופתאום נוצר פליטה ופגע בה. היא תזכיר לו אותה לפני 20 שנה? קובי? הוא היה פוגע לפני כמה שנים. הוא עבר סטאז', הוא כבר לא פוגע באף אחד, גם לא בא, היא ראתה שהוא ברמה גבוהה. נפלט לו פעם מילה. היא עכשיו תזכיר לו? כבר לא תזכיר לו. למה? כי היא נבראה לתקן אותך, ושאתה מתוקן היא לא תעיר לך. אותו דבר מורה ותלמיד. מורה שרואה ילד מקולקל. כל הזמן הוא עושה עוד משהו, היא אומרת לו, לא מספיק עשית, אתה עושה עוד פעם? מה, כמה זמן תזכירי לי את זה? אני בתור מחנכת חייבת להזכיר לך שאתה עוד לא מתוקן. אבל ילד שתיקן, אוי ואבוי למורה שכל פעם מזכירה לו. מה, זהו, את מחקת אותי? יהיה תשובה, נהייתי טוב, מה את מזכירה את העבר? בכיתה א', אתה היית עושה לי את... נו, מה עוד פעם את מזכירה? גמרנו, אני בכיתה ב', הכל מתוקן. אותו דבר אישה, זה לא האישה אשמה. זה אתה לא השלמת את עצמך. הלאה. יש יושב לפני חכם ושותק, ויש לו שכר. איך יכול להיות שתשב ליד חכם ותשתוק ואתה מקבל שכר? אומר הרב, כגון שכוון לשמוע. אדם ששותק כדי לשמוע. סייג לחוכמה שתיקה. הגדר של החוכמה היא שתיקה, כי בזמן שאתה מדבר אתה לא מקשיב. אז אתה נמצא ליד חכמים, שתיקה. ויש שותק ויש לו עבירה. כגון שיחשוב מה אדבר לפניו, כיוון שאינו יודע להשיב לי כראוי, הלא אינו יודע כנגדי כלום, ויזהר מאוד. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה באבות, 7 דברים בגולם ו7 בחכם. חכם אינו מדבר בפני מי שגדול ממנו בחוכמה ובמניין, ואינו נכנס לתוך דברי חבריו, ואינו נבעל להשיב, שואל כעניין ומשיב כהלכה, ואומר על ראשון ראשון, ועל אחרון אחרון, ועל מה שלא שמע אומר לא שמעתי. הוא מודה על האמת, וחילופיהם ההפך בגולם. אדם שמדבר בפני חכם,
צריך מאוד מאוד להיזהר. בין החכמים שלומדים, פעם אחת אומרת הגמרא, רבי טרפון נתן דרשה. רבי עקיבא היה בין התלמידים. אז אחד התלמידים הגדולים שאל שאלה, ורבי טרפון לא ידע לענות. אז הצהיבו פניו של אותו תלמיד. הצהיבו מלשון שמחה, כאילו הצלחתי לשאול שאלה את הרב שהרב אפילו לא יודע. הסתכל עליו רבי עקיבא, אמר לו, מה? אתה שמח שהתקלת את רבך? חוששני תגמור שנתך. אני לא יודע אם אתה תגמור את השנה ועוד תחיה. לא עברה שנה ונפטר אותו תלמיד. כלומר, אתה הגעת לדרגה שלא רק שאתה מבין איזה ערך הרב נותן לך והרב מעניק לך חוכמה, שהחוכמה היא החיים, אלא אתה מחפש להתקיל את הרב. אז איפה אתה נמצא בכלל? ועוד הצלחת להתקיל ואתה מחייך? איפה הבושה שלך? איפה הדעת? איזה פגימה בדעת? אדם כמוך שיגדל יהרוס את החברה. אם אתה תגדל ותהיה רב על מה? על ציבור, אתה תהרוס את הציבור שלך. עדיף שלא תגדל. האדם הזה לא גמר שנתו. למה? אצל חכם אתה יושב, שתוק. והגרוע מכל, לא תתקיל, תהיה חכם. אדרבה, הרב שלך נתקל, תגיד לו, הרב, מה שענית זה יפה, ענית תשובה אחת, היא טובה. הרב יגיד, לא, היא לא תשובה. מה הרב, זה מספק מאוד. תן לו הרגשה שהוא צודק, תן לו הרגשה שהוא הבין. אומר הרב, אמר החכם, מי שמדבר בחוכמה ובהשכל כמלח בתבשיל. כשאדם מדבר והוא מדבר דברי חוכמה, זה כמו שאדם שם תבשיל ושם לו מלח יפה. אז אפשר לאכול את האוכל. בלי המלח אי אפשר לאכול. עכשיו אפשר לאכול. ויש חן לדברי הנבונים, כנופך במשבצות זהב. נופך זה סוג של אבן. אתה שם את האבן הזו במשבצת זהב, איזה יפה. אותו דבר, אדם שיש לו בינה והוא מדבר, הדיבור שלו גורם לחן לאנשים, רוצים לשמוע דבר חוכמה. וחוכמת המסכן בזויה, ודבריו אינם נשמעים. אדם שהוא מסכן, גם אם הוא ידבר דברי חוכמה, לא שומעים לו. זה מה שאמר האבן עזרא. האבן עזרא היה מאוד עני ברוב ימיו. הוא אמר, אם אני אמכור נרות נשמה, שום אדם לא ימות. אם אני אמכור מנורות לילה, לא תשקע החמה. אם אני אמכור תכריכים, אף אדם לא ימות. מרוב שהמזל שלו היה רע בפרנסה. והוא האבן עזרא היה גדול עולם, שהרמב"ם כתב לבנו אברהם, שאחרי שאני אפטר, אומר הרמב"ם, אל תלך לשום חכם. לך לחכם הזה, האבן עזרא, שהוא סגר לי רוב חורים שהיו לי בחוכמה. כל דבר חוכמה שהיה לי סתום, הוא פתח לי אותו. זה האבן עזרא. ולמה כל העולם לא אוהב לשמוע את מי? את האבן עזרא? כי אומר שלמה, חוכמת המסכן בזויה. אדם שהוא מסכן, אפילו הוא חכם, לא אוהבים לשמוע אותו. לכן החכמים, תורה חכם, בא עם בן בא עם חליפה. בשביל מה עובדיה צריך חליפה ובן בשביל מה? זה לא בשבילו. שאם הם יראו אותי בזוי, בא עם אופניים, הם לא ישמעו לי. אז הבן והוא בשבילך, שאתה תאריך אותי כדי שתוכל לשמוע לי. אבל בבני ברק, שלא מעריכים בן אז הרב קיניאבסקי יושב על המדרגות ושומע קהל. מה זה, זה רב זה? הוא יושב על מדרגות? איזה בית יש לו? לי יש כבר רהיטים יותר יפים משלו. אדם שבא מבחוץ, יש אדם עשיר, אתה רוצה לשלוח אותו לרב גדול, אל תשלח אותו לבני ברק. למה יגיד, מה זה, איזה רבנים אלה? הוא לא מבין בחוכמה, אז הוא צריך בן וקוטג' איזה ארמון כדי שהוא ישמע. זה הרב עובדיה. הרב עובדיה היה חי עם שרים, ראשי ממשלות, רמטכ"לים, אז הוא צריך לפחות להיות כמוהם או מכובד מהם שיקשיבו. אז הוא היה צריך בן צריך מכוניות, צריך בניינים. אבל כשאתה הולך לאנשים שהם מבינים מה זה חוכמה, אז לא צריך בשבילהם לא בן ועל המדרגות הוא יותר צדיק אם הוא על המדרגות מאשר אם הוא קוטג'. כללו של דבר, האדם העושה דלת לפתחו, יש לו עת לפתוח ועת לסגור. כך יסגור דלתי פיו, כי יש שני דלתות, השפתיים והשיניים. ויזהר מאוד לפתוח פיך ושמור לשונך, כמו שתשמור כסף וזהב ומרגליות בחדרך. ובתוך התיבה ותעשה מסגרת למסגרת, כך תעשה לפיך. ראה איך היו הראשונים נזהרים משיחה בטלה כל ימיהם. ובזה העניין תקנה גדולה להתפלל בכוונה, ובזה העניין תקנה גדולה להתפלל בכוונה. שאדם הרבה בדיבור, הוא לא נזהר בדיבורו, אז הדיבור שלו לא חשוב.
אז גם הוא לא מחשיב את הדיבור שלו, אז התפילה שלו לא מכוונת. אומר הרב, כי רוב ביטול הכוונה בתפילה בא מדברים בטלים הקבועים בליבו. גם השתיקה היא גדר גדול ליראת שמיים, כי אי אפשר להיות יראת שמיים בלב המרבה דברים. אמרתי לכם על הבושה, אדם שמדבר הרבה הוא גם מאבד בושה. איך יכול בחור צעיר? אני הייתי בבית שלשום, אני רואה בחור בא הביתה, צעיר, עם החברה שלו, נכנסים לחדר, סוגרים את הדלת. אני לא רציתי לפגוע בהורים והכל, אבל איזה בושה יש לך, טיפש? אתה נמצא עם ההורים שלך בבית, אתה נכנס עם חברה לדלת, סוגר את הדלת לחדר, איפה הבושה? פעם בחור היה מעיז לעשות את זה ליד אבא שלו? זה מראה שהוא לא מכבד את ההורים, אין לו בושה מול ההורים. יבוא היום אדם ויגיד לי, הרב, אתה קצת לא מרגיש טוב. מה פירוש? מה? הוא נכנס לחדר, מה? סוגר את הדלת. זה, מי לא מרגיש טוב? זה אתה. אתה כבר לא מרגיש בבושה. אתה כבר לא מרגיש בכבוד. לכן אם אתם זוכרים פעם שאמרתי לכם, נכון שחכמים אומרים לא לרדוף אחרי הכבוד, אבל אין לך דבר חשוב בעולם יותר מאשר הכבוד שלך. תיזהר על הכבוד שלך. כי בן אדם שהוא לא מכובד, לא אכפת לו מה לעשות שטויות. מה גורם לאדם להתבייש? אדם מכובד הוא מתבייש יותר או מתבייש פחות? כמה שאתה יותר מכובד יש לך יותר בושה. לכן צריך אדם לשמור על הכבוד שלו, לא לרדוף אחרי הכבוד. תעשה דברים שיביאו לך כבוד, אבל אל תדאג לכבוד, אבל תשמור על הכבוד שלך, שלא יבזו אותך שלום, שלא יורידו לך את הכבוד. כי אם הורידו לך את הכבוד, אז גם אתה לא מפחד מהבושה, אתה לא אכפת לך להתבייש. כמה שאתה יותר מכובד אתה יותר תתבייש. והבושה, אמרנו, זה השורש של הדעת. ומה ייתן לך בושה? מה ייתן לך? הכבוד. נמצא שהכבוד זה הדבר הכי חשוב שיש בעולם. לכן כל מה שאתה עושה בחיים זה בשביל הכבוד שלך, וזה נכון, אבל אל תרדוף אחרי זה. אתה תעשה, הכבוד יבוא ותשמור עליו. כשהכבוד בא, תשמור עליו מאוד, זה ייתן לך בושה. לפעמים אמא רואה שכבר הילדה לא מתביישת, נכנסת עם בחור לחדר, או שעושה איזה דבר לא מתביישת, או הבחור לא מתבייש, או הבן שלה. היום החתן שלי שיהיה בריא הגיע, וגם הכלה איתה. אז הם ישבו כזה, דיברו עם האמא וזה, אז הם פתחו, יש לילדים מחשב עם DVD וזה, רואים סרטים, ויש את המשחקים של המחשב. איך קוראים למשחק הזה? משחק הזיכרון. הזיכרון כזה, הם שיחקו. אז הבת שלי ישבה פה, החתן פה, והכלה פה, ואשתי פה. אז החתן ישב בין אשתו לבין הכלה. אז הוא לא שם לב לזה. בסלון הוא לא שם לב. אז אני רציתי להעיר לו. קודם כל הוא ישב בין שתי נשים. לא טוב לשבת בין שתי נשים. דרך כלל נשים שיש להם אורח כנשים, אדם שיעבור בין שניהם, חס שלום, מזלו יכול ליפול. למה אסתר המלכה עשתה משתי נשים לאמן? אומר המגאון מווילנה, היא לקחה בנות שיש להם אורח כנשים כרגע, והיא דאגה שכל הזמן אמן יעבור ביניהם. ואם אמן יעבור, או ימות או ייפול מזלו. הגמרא אומרת בפסחים, אדם שעובר בין שתי נשים, אם הם באותו זמן באורח כנשים, יכול חס שלום או לאבד מזלו או להיפטר. לכן צריך אדם להיזהר. זה לא כל פעם יקרה, אבל יכול להיות שחס שלום יקרה לו. לכן ניזהר, 1 מ-1000 כבר צריך להיזהר. אז אתה מעיר לחתן. אני חשבתי, הייתי במטבח, להעיר או לא להעיר, להעיר או לא להעיר. אמרתי, למה כן להעיר? כדי להרבות בושה בבית. אם אתה תרבה בושה, אתה תרוויח. עד שהבושה תרד מהבית, ייקח זמן. כל פעם שיורד, תרים קצת הבושה. זה לטובה. אז יהיו יותר מכובדים. אדם יותר מכובד הוא שוקל את דבריו, שוקל את דיבוריו, שוקל את מעשיו. גם אם קרה והוא עשה משהו, אז זה נעשה וואו. זה יפה, זה רמה. אבל הכל מותר, הכל זה מותר. כן? אני לא אומר שצריך להיות עם כובד ראש בבית. קלות ראש, שמחה בבית, הכל. אבל אם אתה רואה שאפשר קצת להרים את הבושה ואת הכבוד של הבית, תרים, זה יעזור. זה ירים את הבית לרמה אחרת. הלאה. אתה יש לפרש לך 4 שערים של 4 כיתות שאינם מקבלות פני שכינה. יש 4 סוגים של אנשים
שלא קרה והם עשו, אלא זה אדם שככה הדרך שלו, כבר הנפש שלו נתקעה במידות האלה, שאלה לא זוכים לראות פני שכינה. מה הכוונה לראות פני שכינה? מה הכוונה? שאדם רואה דבר רוחני ומתפעל מרוחני, זה הכוונה שהוא רואה פני שכינה. אדם נהיה לו הערה בשכל, הוא גילה איזה דבר בשכל. תדעו רבותיי, כמה שהאדם יותר קרוב להשם, יש לו יותר שמחה בחיים. השמחה שיש לאדם, גוי, כל אדם בעולם שיש לו שמחה, זה בא מכוח קרבה להשם. אני, קרבת אלוהים לי טוב. הטוב של החיים זה קרבה אל השם. וכמה שיש לך יותר גילויים בשכל אל השם, אתה יושר אדם שמח. החוכמה תחיה את בעליה. שאתה מכיר את השם יותר. תראו, יש אנשים שהם מדענים, הם מאוד שמחים, כי הם גילו דבר בבורא, הם נהיו שמחים, והם לא יודעים שזה השמחה שלהם, הם גילו את בורא עולם. וואי, וואי. כל פעם שהאדם עושה וואי, תדע לך, עלית ברמת השמחה בחיים. מהיום אתה תהיה יותר שמח. רמת החיים שלך היום הייתה 20%, מהיום אתה מקבל קצבה של 30%, שמחה קבוע. אם יש לך עוד הכרה בבורא, זה עוד שמחה, עוד הכרה. שאתה עולה למעלה, עולה ל-80, כבר שמה לגלות, זה בא באחוזים קטנים, 80.5, 81, 82. שאתה ברמה של 20, אתה עולה בחמישיות, בעשרות. אדם שהוא צעיר לא מבין כלום, פתאום, וואי, שיעור תורה אחד העלה אותו ל-30. וואי. אחרי זה, למה אדם כבר לא מרגיש הרבה התעלות? כי כשהוא עלה לרמה של 80 בהכרה בבורא, כבר שמה זה לא עשרות, שמה זה 81. לכן אתה הולך אחרי שאתה מרובה באמונה, מה קורה מוטי בריבוי אמונה? עכשיו אתה מגיע לשיאים, להשלים. שמה זה לא בא בכמויות. אז אתה הלכת לאיזה שיעור פעם בשנה, פתאום איזה רב אחד אמר לך איזה הערה, וואי, עלית ל-83. זכית. אתה רואה איזה חודשיים, אתה הולך לשיעורים, אתה לא מתלהב, מה קרה לי? כי הוא לא חידש לך באמונה כלום. הוא לא קירב אותך להשם כלום. אחרי איזה חודש הלכת אפילו איזה רב קטן, איזה מישהו שם, דבר שלא ידעת, 80 שנה אתה בחיים ואף אחד לא שמעת, אף פעם לא שמעת. בדיוק הרב הזה אמר פה ולא היית בשיעור, כבר לא שמעת את זה 20 שנה, פתאום בום, וואי, איך יהיה? אתה מתעלה איזה 2-3 שיהיה לך שמחה. ואתה עלית ל-83% שמחה ואתה לא יודע, ואתה ברמה אחרת מהאנשים. תורה אנשים מתרגשים מזה וזה ואתה לא מתרגש. למה? מה קרה? אתה ברמה של אמונה יותר מהם. אתה לא נופל. לכן תדעו שברמות גבוהות אתה תראה שיש לך פחות התלהבות קצת משיעור. למה? כי לא מצליחים להרים אותך, כי אולי הדרשן עצמו הוא לא ברמה שלך. אולי הוא לא יודע איך להעביר לך, הוא לא יודע מה לחדש לך באמונה. לכן, תראו, למה עכשיו הרבה אנשים מתקרבים לברסלב? התורה של ברסלב היא עמוקה מאוד מאוד מאוד. הוא לקח את הסוד ומצא בו סודות והוריד אותם לפשט, אבל רבי נחמן הוריד אותם בצורה קצת עמוקה. רבי נתן הוריד את זה, הפשיט את זה יותר. אבל גם ההפשטה שלו היא הייתה קשה להבנה, ולא היו הרבה בני תורה שמוכנים להתעמק בזה כדי להוציא את זה לאור. עד שבאו הרבה וגילו את הסודות שם, ראו, בונה, יש פה עומק מאוד יפה, אם אני אתאמץ, אני אוכל להוציא אור גדול. ישבו, פירשו המון את ליקוטי מוהר"ן, ופתאום יצא אורות מאוד גדולים. לכן אתה רואה בחור צעיר, חוזר בתשובה בן שנה, פתאום הוא נהיה כל כך מתלהב, מה שאתה ב-20 שנה לא הצלחת, כי הוא גילו לו אור בפעם אחת מאוד גדול. זה אור מאוד גדול, זה קרבה להשם מאוד גדולה. סודות של התבודדות, סודות של השם אוהב אותך גם עם מטרה, גם אם אתה... סודות כאלה גדולים, אתה מגיע להבנה בבורא שזה לא יורד ממך. ואז אתה רואה, בוא'נה, אני ברמה, הוא 20 שנה, אני איתו, מה... איך יכול להיות? זה לא שאיך יכול להיות. נתנו לך בחצי שנה, מילאו אותך יפה מאוד. לכן, ידע אדם, בשכל שאתה קונה, הקרבה הכי יפה, השמחה הכי גדולה היא באה הקרבה להשם. כמה שאתה תהיה יותר קרוב להשם, יהיה לך יותר שמחה. מה זה להיות קרוב להשם? להכיר את השם. הכרה. במצוות שאתה עושה אתה מכיר את השם, בחסדים, בהתבוננות. עיקר עבודת השם היא התבוננות. התבוננות. תדעו רבותיי, מוסר זה דברי תורה או לא? מוסר זה דברי תורה או לא? אל תענו מהר, יוני תחשוב. מוסר זה דברי תורה או לא? אילן, מוסר זה דברי תורה או לא?
לא. מה אומר אילן? היו כאלה שגם זמן הרשו להם לדבר. לא שומעים אותך. היו כאלה, הרב קניבסקי שומע, מדבר על אשתו, ביקש ללמוד מוסר. זאת אומרת, גם מוסר זה תורה, ככה אני מבין. אבל אסור להגיד דברי תורה לאבל. לא אומרים, אבל הוא היה חייב להתחזק. גם בדרגתו הוא אמר, קראתי את זה בזה, חייב להתחזק. מה אתה אומר? מוסר זה דברי תורה? אני חושב שמוסר זה א' ב' של התורה. אבל זה דברי תורה? אולי לא, אולי זה יותר פסיכולוגי בדרך חיים. מה אומר מוטי? דרך תורה. מוסר זה דברי תורה? דרך לקנות. מה אתה אומר? דרך להבין את התורה. חלק. מה אומר? עם המשבצות. מוסר זה דברי תורה? כן. מה אומר גול? אז תראו רבותיי, אם אדם לומד תורה או מקיים מצוות זה תורה. אם אדם לומד מוסר ולא מקיים זה לא דברי תורה. אם אדם לומד מוסר והמוסר אתה מתבונן זה דברי תורה. מוסר אם הוא לא יביא אותך למעשה זה כלום. דברי תורה גם אם לא תתבונן, אם אתה מניח תפילין זה תורה. כלומר, תורה לא צריכה התבוננות כדי שתיקרא תורה, אבל מוסר אם אתה לא מתבונן זה לא דברי תורה, זה סתם דברי אבן. לכן אדם שלומד מוסר ולא מתבונן כדי לקיים זה לא דברי תורה. אבל מוסר עם התבוננות זה הדברי תורה. אבל בלא התבוננות זה לא דברי תורה. לכן תדעו, מוסר בלי התבוננות הוא לא שווה כלום. מוסר בלי שאדם מפנים אותו והולך לקיים אותו הוא לא שווה. כלומר אנחנו לומדים פה מוסר. אם אדם לא יוצא מזה עם כלים זה סתם ביטול תורה. לכן מוסר צריך התבוננות. אם אתם שמים לב שאנחנו לומדים אותו עם דוגמאות. אני חוזר על דברים, מחדיר אותם שיהיה התבוננות. אם לא יהיה התבוננות לא שווה כלום. אדם יכול לקרוא את כל מערכות צדיקים, סוגר אותו, משעמם אותו. אדם יכול לקרוא אורחות צדיקים, זה יעניין אותו יותר מגמרא מסכת שבת, יותר מכל העולם כולו, אם הוא מתבונן. אני אשאל אתכם שאלה, עבודה זה דברי תורה או לא? עבודה, שאדם הולך לעבוד, זה דברי תורה או לא? מה אומר? מה שאתה אומר, צריך להתבונן גם בזה. הבית יוסף כותב, אמרתי לכם את זה פעם, שואל הבית יוסף שאלה, איך אדם אומר ברכות התורה בבוקר ולא לומד תורה הולך לעבודה? אדם אומר ברכות התורה בבוקר, מתפלל הולך לעבודה. אז איפה התורה? הוא לא למד. 3 תירוצים מתרץ הבית יוסף. אחד, אנחנו מיד אחרי זה אומרים את ברכת כהנים. ודבר השם משה לאמור, דבר לאהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל לאמור להם וכו'. זה הדברי תורה. לכן הצמידו לנו דברי תורה מיד לברכת התורה, שיהיה דברי תורה. תירוץ אחד. תירוץ שני, בתפילה יש קטעים של דברי תורה. אז ישיר משה ובני ישראל, שמע ישראל, הכל. אז הנה הוא אמר ברכות התורה ואמר. תירוץ שלישי, שהאדם אומר ברכות התורה והוא הולך לעבודה, ובעבודה הוא לא גוזל. בעבודה הוא מתבונן שמה המשקולות שלו יהיו מאופסים, שהוא מדבר יפה לבני אדם, הוא נזהר לא להונות את חברו לא בדיבור ולא, גם זה דברי תורה. אתה לומד מפה שגם בעבודה, אם אתה מתבונן בדברים ועושה מהם תורה, גם הם תורה. התבוננות היא תורה. התבוננות. אני עכשיו חושב, רגע, זה מותר לי לקחת את הכסף הזה או לא? בא גוי, הוא שאל כמה עולה הסולם, אני עובד בטמבור, אמרתי לו 130, השאיר לי 200 והלך. שכחת 70 שקל. גוי, האם אני חייב להחזיר לו או לא? טעות הגוי מותרת. אבל רגע, יהיה קידוש השם פה אם אני אחזיר לו? אם יהיה קידוש השם, אני חייב להחזיר. ואם יהיה חילול השם, אם אני לא אחזיר, אני חייב להחזיר. ואם לא, טעות הגוי מותרת. כל זה מה שעשית עכשיו, דברי תורה. אם הלכת והחזרת כדי לעשות קידוש השם, דברי תורה. נזהרת שלא יהיה חילול השם, דברי תורה. לקחת כי טעות הגוי מותרת, דברי תורה. כל דבר זה דברי תורה. אתם זוכרים מאיפה ראיה למה שאני אומר לכם? דוד המלך שאל את בורא עולם, הודיעני נא קיצי ומידת ימי מהי? תגיד לי כמה שנים, מתי אני אמות? אמר לו, אני לא מגלה לך. אמר לו, טוב, תגיד לי יום בשבוע. אמר לו, טוב, שבת. מה עשה דוד? כל השבת היה הוגה בתורה, ומלאך המוות לא יכול לגעת באדם שלומד תורה.
אז נשאלת השאלה, וכי דוד המלך לא היה בשירותים? דוד המלך לא ישן שום שבת? מה, דוד המלך לא אכל בשבת? 3 סעודות, אז מה, הוא אכל ודיבר דברי תורה? שאלה עצומה. הפשט הפשוט הוא פשוט מאוד, זה רמב"ם בהלכות דעות. אם אתה אוכל ומכוון למה? למה שהשם ציווה, אני אוכל כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם, זה דברי תורה. גם פה המלאך לא יכול עליך, כי בזמן התבוננות אתה מחובר להשם. ואמרתי לכם פעם, מי שמחובר להשם, מלאך המוות יכול על בורא עולם? לא. ואם אתה כרגע מקושר למה שהשם אומר, אז איפה אתה נמצא? אתה באין סוף. מלאך המוות לא יכול על אין סוף, כי האין סוף הוא יש מאין, הוא עין. אתה לא יכול לגעת בעין, אי אפשר לגעת בעין. אתם זוכרים מה שדיברנו על ה-1, 2, 3? יש פה 1, 2 ו-3 וזה 0. מה המרחק מ-3 ל-1? מה המרחק? 1, 2. מה המרחק מ-3 ל-0? לא נכון. מה המרחק מ-3 ל-0? לא. מה המרחק מ-3? מה-3 ל-1 זה 2. מ-3 ל-0 כמה? לא. אין סוף. כי איפה ה-0? הוא פה? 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 איפה זה 0? 0 זה אין סוף. 0 זה אין סוף. אין בין 3 ל-0 זה אין סוף. לכן זה מה שאמרנו לכם, תשובה למדענים שאומרים, המדענים רוצים לדעת מתי נברא העולם. הם לא שמו לב שהם הלכו לתחיית הבריאה. תחילת הבריאה נברא יש מאין. אז שהם מתחילים לבדוק אחרי היש הראשון, הם נכנסים לעין. והעין זה אין סוף. אז הם מנסים למצוא זמן באין סוף. אין דבר כזה. לכן הם טועים. אחד אומר 3 מיליארד, ההוא 2 ביליון, ההוא... תראה איזה מספרים. כל זה בא מחוסר ידע. לכן, גם אדם, בטוב שאדם רוצה להתקרב לבורא עולם, תמיד תשתוק. אצל בורא עולם רק תתבונן. כל מקרה בחיים שלך תתבונן ממנו. בונן, אפילו מעבירה שעשית תתבונן ממנה. עבירה, נפלת בעבירה, וואי, איך נפלתי. דוד המלך נהיה מלך המשיח, רגל רביעית למרכבה מהעבירה שהוא עבר. ומכוח העבירה התבונן, הכיר את בורא עולם יותר והתעלה. כי נפלתי, קמתי, אדוני אור לי. רגע, אני לא מבין. למה השם אור לך רק כשאתה קמת ונפלת? למה לא השם אור לי לבד? לא. כי נפלתי, קמתי, מהנפילה נהיה השם אור לי. אבל אם אדם, השם, אין השם אור לי. אין פסוק כזה, השם אור לי. למה? מה, השם הוא לא אור לי? לא. אז מתי השם אור לי? כי נפלתי, קמתי, התבוננתי, השם אור לי. תמיד מנפילות באות אורות. כל נפילה. רבותיי, מתי נולד לאברהם ושרה ילדים? ששרה רבה עם אברהם. חמסי עליך, רבה איתו, נולד להם בן. מכאן אומר רבי נחמן, אם יש מריבה בין בעל לאישה, יצפו לבן. למה? שנאמר, חמסי עליך, ויהי אחר הדברים האלה, ויולד בן לאברהם. למה? כי אחרי ויכוח באה התבוננות. ואחרי התבוננות באה אהבה יותר גדולה. שאני מתווכח איתך, אחרי שנשלים, יהיה בין איתנו קשר יותר גדול, כי הוויכוח הזה לעולם לא יחזור, כי פה סידרנו את העניינים. אז לפני זה היינו פוטנציאל לריב בעניין הזה? רבנו על המכונית. אז לפני שרבנו, היה לנו פוטנציאל לריב על המכונית? כן. אחרי שרבנו והשלמנו, עכשיו יש עוד אפשרות שנריב על המכונית? כבר לא, אז סימן שנעשינו אוהבים יותר. אחרי כל ויכוח עם התבוננות, באה קרבה. לכן, שתיקה היא יפה להתבוננות. שתיקה היא יפה להתבוננות. בעזרת השם, שיעור הבא אנחנו נלמד על 4 חנפים, 4 יסודות שפוגמים בנפש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.